לדודה אסתר המדהימה, המון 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 מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה, כל מה שתבקשי שיהיה לך, שהילדים שלך יחזקו לעוד ילדים, לעוד נכדים, שיהיה לכם רק טוב. הדודה הכי מדהימה, כל פעם שצריכים אותה היא רצה, אין עליי, לאחותי אסתר מזל טוב, טנטי אוגורי, בון קומפלאנו. זה מרגש אותי שאחותי הקטנה היא בת 60. היום הולדת שלך, נשמח מאוד, ויהיה לך הרבה בריאות, הרבה אושר מילדים ומבעלך ומכולם. ביי ולהתראות. אוהבים המון המון. ועצה גיסתי, מזל טוב עד 120. הרבה אושר, הצלחה, בריאות, נחת. תמשיכי להיות כמו שאת. אישה מדהימה, אישה מספרת, מעניינת, מאחלת, שואלת, עד 120 היא משפחת כל המחלות. למה והילדים? טוב אסתר הנשמה, עכשיו קמתי משנה, אתמול התאמנו על ברכה עם הילדים והם הלכו לישון ועכשיו הם הלכו לגן. בקיצור, אני לא אשכח אותך, יום הולדת שמח, אני מתה עלייך, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם ואין יותר טוב מזה, לא הכי טוב בעולם. היי, תעשי שלום. היי. שלום לכולם, שלום דודה אסתר. אני פה בשביל לאחל לך מזל טוב, מנסה להיות מקורית. שלחו אותי פה לכתובת שאת היית גרה כאן, ויאסטמירה 10. בואי נראה לך קצת את ההוכחות שלי. הנה ויאסטמירה, הנה 10, הנה הרחוב, אני לא יודעת אם את זוכרת, יכולה לראות את המקום שהיית גרה פה. אנשים מדהימים דרך אגב. זהו בערך. חשוב לציין שהרעיון הזה הוא לא שלי, ליאת של דוד יהודה שלחה אותי לכאן. הבאתי איתי צוות צילום מקצועי, מיומן, ואני רוצה להגיד לך שאני אוהבת אותך, אני מאחלת לך מזל טוב מעומק ליבי. כל הדברים שאני מאחלת לאמא שלי, אני מאחלת לך, כי אני אוהבת אותך כמו אמא, והדודה מיוחדת, וחוץ מדודה מונה ודודה דינה, לא יודעת אם הייתי עושה את זה לא דודה, רק לך ולהם. זהו, נשיקות, אני אוהבת אותך, שיהיה לך טוב, אמן, ושתמשיכי להיות כזאת מדהימה.